שמח לעלות להר הבית, המקום הכי חשוב לעם ישראל. צריך להגיד, השוטרים, הלוחמים, עושים כאן עבודה נפלאה. ושוב מוכיחים, מי בעלי הבית בירושלים, כל האימים של החמאס לא יעזרו, אנחנו בעלי הבית על ירושלים ועל ארץ ישראל כולה. ואפרופו בעלי הבית, צריך לזכור, האחים שלנו בנגב ובגליל, בתקציב הקרוב, חייבים להשקיע בנגב ובגליל. ירושלים זה הנשמה שלנו, הנגב והגליל זה הנפש שלנו, אנחנו חייבים להשקיע, חייבים לפעול שם, חייבים שנהיה בעלי הבית גם על הנגב, גם על הגליל, וההתחלה הבסיס והתקציב.